בסדר? אז נגיד בעזרת השם כמה דברי חיזוק לאור המצב ובמיוחד למה שקרה בעירנו, עיר התורה אלעד. הרב חייקין, ראש הישיבה של אקסלבן, היה אומר שמתי שהוא הגיע ללמוד ברדין אצל החופץ חיים, זה כבר היה לאחר 6 שנים שהייתה רעידת אדמה קטלנית ביפן. ועדיין החפץ חיים היה מדבר על זה בהתרגשות ובהתלהבות. הוא היה אומר לבחורים, אם הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר שהאדמה רעדה והיה הרוגים למאות ולאלפים, זה כדי שאנחנו יהודי רדין ניקח את זה ללב ונעשה תשובה. לא בכדי עשה הקדוש ברוך הוא את זה. והוא היה מביא את דברי הגמרא ביבמות, שאנחנו היחידים, אנחנו היהודים ובמיוחד היהודים החרדים, שאנחנו מסוגלים להבין שפת שמיים. כל מיני דברים ואירועים לא שגרתיים כמו רעידת אדמה, זה דבר שזה שפת שמיים. ורק אנחנו יכולים ומסוגלים להבין את זה, לקחת את זה ללב ולעשות תשובה. אז הוא היה עדיין מעורר את הבחורים על הנושא הזה. מה נאמר ומה לדבר, כאשר הקדוש ברוך הוא עשה כזה רעידת אדמה נוראית, כאן בתוכנו, בתוך עירנו, ולא רחוק מפה. החפץ חיים הקדוש היה יכול להתרגש, ולקחת את הדברים ללב, למרות שהוא לא ראה, לא שמע, לא היה שמע ביפן אף פעם מהחיים שלו, ומסתבר לומר שהוא גם כן לא היה מכיר אף אחד שהיה מגיע משם. אבל למרות זאת, העצם שיש כאן מסר שמימי, זה הרעיש אותו שהוא הבין שצריך לקחת את הדברים ללב. אז הוא היה מתרבן גם כן את המחורים ומעורר אותם על הנושא הזה. וזה לכאורה רק חפץ חיים היה יכול לעשות. רק הוא יכול מרחוק להרגיש את החריות ואיך הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו ולהתעורר על הנושא הזה. גם כן קורה כמעט אותו דבר אצלנו, שמי שלא היה בתוך הרחוב, מי שברוך השם לא היה לו חובים בתוך הרחוב, אפילו הוא אולי לא היה בתוך העיר מתי שזה קרה, אז זה כמו הבחורים שברדין שטוב שמעו שקרה איזה משהו בארץ רחוקה, נו, זה כדי לעורר אותנו. אבל יותר קשה לקחת את הדברים ללב ולראות את המסר השמימי שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו כשלא חוו את הדברים. מתי ששומעים את הדברים מקרוב ממי שהיה רחמן נצלן בתוך הזירה, בתוך התופת, בתוך הדבר הנורא הזה, אז הדברים מקבלים איזה מין חיות כזאת אי, והרבה יותר קל לעשות תשובה ולהתעורר. מה אומר ומה ידבר לכם שהייתי ממש בתוך התופת? ממש, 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 כפשוטו בתוך התופת. אז הייתי יכול לא לראות את כל זה. תכף אני אספר לכם איך. הייתי יכול לא לראות את כל זה בכלל. הייתי יכול ממש לא לעבור שם, והכל היה מדוגדג בחשבון שמיים לאף לי. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? קודם כל כדי שאני אעשה תשובה. אבל גם כן כדי שאני אגיש עליך ציבור לאחרים, לספר את זה ולתת להם חיות על כל מה שקרה, ושיראו איך הדברים הם באמת מצד אחד נוראי נוראים, ומצד אחר, איך היה השגחה פרטית, מדוקדקת, ועל זה נאמר אפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, שם נמצא השם. וגם כן, מדין שני, אני אספר לכם, מדין מה שאמר הכתוב, לא אמות כי אחיה, ואספר מעשיה, להראות את כל הנפלאות והגדולות שעשה הקדוש ברוך הוא איתי ברוב חסדיו. יש לי חבר, שגר בבני ברק, לומד בבני ברק, ובערב הוא מגיע כאן לאלעד, והוא הראש כולל של חניכי הישיבות של אלי בן גבירול, אתם מכירים אותו. הוא היה מגיע לשיעורים בהתחלה, יושב קרוב לדלת, בבית המדרש של חיים שאל. כן, רבי יצחק, בדיוק. הוא היה צריך להביא לי משהו מבני ברק, אז הוא אמר לי, מתי שאני מגיע, אני נכנס בתוך אלעד, אני מצלצל לך. אמרתי לו, כמה זמן? הוא אמר לי, משהו כמו 12 דקות, אני כאן בעיר. אמרתי לו, בסדר, 12 דקות, עדיין לא ספרתי את העומר. עם הכוונות, אמרתי לו 12 דקות זה מספיק זמן, אני אספור עם הכוונות ותצלצל אני מגיע. דרך כלל שזה היה יום העצמאות, אז הכבישים היו ריקים, הוא מגיע מאוד מהר. ואני הייתי אחוז ותפוס עם הכוונות, אז לא עניתי לו. התקשר פעם, פעמיים, שלוש, ועדיין לא סיימתי את הכוונות, אני לא יכול להפסיק באמצע. אז הדבר התאחר ממש משהו כמו 3.5 דקות, 4 דקות, ובדיוק 3.5 דקות האלו, 4 דקות, עשו את מה שהם עשו. לבסוף לא היה נעים לי, כי איחרתי את המועד. אני מתקשר אליי ואני אומר לו, מיד אני מגיע. ממש עדיין פה המעברר היה דלוק, האורות היו דלוקים, יצאתי. מצאתי אותו בתחנה של יהודה הנשיא רחוב רבי מאיר, נתן לי מה שהוא היה צריך לתת לי. ולא היה נעים לי, אמרתי לו, טוב, אני אלווה אותך קצת עד החניכה, עד הבית הכנסת, בסדר.
נכנסנו לרחוב, זה היה בסביבות 8:29, 8:28, משהו כזה. הרחוב הייתה שקטה, לא היה שום רעה, שום כלום. עברנו ממש, חצנו את שתי מעברי החצייה של יהודה נשיא, והתחלנו לצעוד בתוך הרחוב של אבן גבירול, כיוון הילים. ממש בתוך המדרכה של הבית ספר. ולא היה כלום, הכל היה על ממנוחות ינעלינו. לא התעכבנו. כמה זמן, כי הוא לא התפלל עדיין ערבית, אז הוא היה קצת לחוץ להתפלל ערבית ב8:30 לפני להתחיל את הסדר הג', לפני להתחיל את הכולל ערב, אבל לא התעכבנו. דיברנו לאורך כל הרחוב, מתחילת הרחוב שזה פחות או יותר הילים, עד החניכה. כמה זמן זה? 3 דקות? נגיד 3:30 דקות. מקסימום, מקסימום. טוב. אומר לו שלום, שלום, ואני מתחיל לצעוד דרך חזרה ולצאת מאבן גבירול. ואתם מכירים איך זה אבן גבירול, זה עושה כזה מין חצי עיגול, באופן שכבר, פחות או יותר מאמצע הרחוב, אתה כבר רואה את הסוף. ואז אני פחות או יותר 20 מטר מסוף הרחוב, ואני רואה אותו לבנה שחונה בסוף הרחוב, הדלת כיוון הנהג פתוחה, ויש גוש ככה מונח על הרצפה, על הארץ. אז אני אומר, זה הגלה מקופלת של איזה תינוק, ויבוא עוד מעט הנהג ויכניס את זה בתוך האוטו. קצת ידיג אותי שהדלת כיוון נהג פתוחה ואני לא רואה את הנהג מסביב לאוטו. אבל אמרתי, מקחאו ולא קרה כלום. במדרכה השנייה היו שתי נשים שהיו מסתכלות בהלם גמור בכיוון האוטו הזה. לא מדברות, לא זזות, לא אומרות כלום. ממש דומות ומסתכלות. בסדר? אני מתקרב ומתקרב ומתקרב, ודאי אני לא רואה את הנהג, אבל אני משוכנע שזו העגלה מקופלת על הארץ. הרי אתם מכירים שזה קצת חשוך שם ברחוב, לא רואים כל כך טוב, אין כל כך הרבה תאורה. אמרתי, לא קרה כלום. ופתאום אני רואה אותם יוצאים מעומק התהום והקליפות, ממש. מלאך המוות הוא השטן, הוא המלאך המוות עם חרבו שלופה בידו. ממש כפשוטו. ממש כפשוטו, מתפרצים שניהם בתוך הרחוב. אני בינתיים עוד התקרבתי, אני כבר... ברחוב, כן, לא, זהו. הם לא היו מסביב לאוטו. הם לא היו מסביב לאוטו. ופתאום אני רואה אותם מתפרץ בתוך אבן גבירול. בינתיים עוד המשכתי לצעוד, כן? מה שהייתי פעם, 20 מטר, חזרתי 3 פעמים למקום, לכל הדעות, ואם ניקח את כל השיעורים לחומרה, הייתי ממש 10 מטר מהם, אבל זה לכל הדעות לחומרה. 10 מטר מהם. ואז הם מתפרצים בתוך הרחוב, לדעתי מה שעשו שהם קודם כל הרגו את הנהג, והוא היה הגוש שהייתי רואה מונח על הארץ, שחשבתי שזה הגנה מקופלת, והם לא עזבו את המקום עדיין, הם לא ירדו לפארק. מי שמכיר, באבן גבירול, בתחילת הרחוב, כיוון הבניינים, יש כמין כוך קטן כזה. לדעתי היו מתחבים בתוך הכוך הזה, והיו רוצים ליפול בהפתעה על מי שיעבור על המדרכה הזאת. בחמלת השם עליי, בחמלת השם עליי, שלא הייתי למדרכה הזאת, דבר אחד. דבר שני, בחמלת השם עליי, שהם החליטו לפני לראות אותי, כי לכאורה הם לא ראו אותי, לצאת מהמחבוא שלהם. ואז ראיתי אותם חוצה את הכביש, ומתי שראיתי אותם חוצה את הכביש, ראיתי את הגרזן הענק שלו. ולא הייתי צריך כמו יהושע לשאול אותו על מעננו או לצערנו אתה. בשבריר של שנייה הבנתי מה שקורה כאן. כבר לא חשבתי מה מונח כאן על הארץ, אבל בשבריר של שנייה ברוב חמלת השם עליי, קלטתי מה זה קורה כאן. מי הם ומה הם רוצים. ותראו, אולי גם על זה התכוון הצדיק ואמר, אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, שם נמצא השם. מחבל בתוך הרחוב, רחמנא ליצלן, שזה הסתרה נוראה, מחבל בתוך הרחוב. וברור לכולנו מה הוא הגיע לעשות. ומה יש לו ביד גרזן, שזה ממש בתוך ההסתרה, איזה מיטה הוא רוצה לתת. מיטה מכוערת ומנוולת ביותר. ממש בהסתרה שבתוך ההסתרה. אבל שם נמצא השם. כי אם הוא היה רוצה להרוג בצורה נקייה עם רובה, הוא היה מרביא את זה בתוך הכיס שלו, ומי היה רואה את זה? מי היה מתחבא ממנו? מי היה בורח? אז אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה מחבל עם גרזן, שם נמצא השם סוף סוף. אז כשראיתי את הגרזן, מיד מיד עברתי כביש. ואז 10 מטר הפרשים עברנו ביחד כביש. הם באו לכביש של איילים, ואני עברתי לכביש השני, למדרכה השנייה. ואז אני כבר לא בטוח אם חזרתי קצת אחוריי, או מיד נכנסתי בתוך בניין. נכנסתי בתוך בניין 2.
ואמרתי, אני לא רוצה לרוץ בתוך הרחוב, וכל זה בתוך שברירי רגעים. לא שהיו לנו הרבה זמן כדי לתכנן את זה. שתי אנשים, הבינו או לא הבינו, אני כבר לא יודע. כבר לא ראיתי אותם בתוך התמונה, הם ודאי ברחו גם כאן, אבל איפה אני לא יודע. ואני נכנסתי מיד בבניין מספר 2. שם המעלית היה פתוח, נכנסתי בפנים. הייתה שם בחורה חסידית, בת 19-20 אולי, שחזרה מקניות, הייתה לה עגלה עם קניות. ולחצתי על איזה כפתור שיהיה, והמעלית התחיל לעלות. ואז היא לא הבינה, מה, מי אתה, מה אתה עושה, מה אתה מוכס ככה, מה קורה לך? אז אמרתי לה, אני בטוח שראיתי מחבלים בתוך הרחוב. מחבלים, כאן, ברחוב שלנו. אמרתי לה, אני בטוח, אני חייב לבוא אצלך להתחבות. היא אמרה לי, בסדר, תבוא. פעלה, עוד משוגן אחד. מה קרה, כן? לא קרה כלום. היא לא האמינה. היא לא האמינה בכלל. אני לא אמרתי אותך, הייתי שואל ליד הזה, לא? היא לא האמינה. טוב, נכנסתי בתוך המעלית, אני לוחת על איזה כפתור, אני אומר לה, איפה את גרה, אני חייב לבוא אצלך להתחבות. היא אומר לי, אין בעיה, תבוא אצלנו להתחבות, אם ראית מחבלים, אין שום בעיה, תיכנס. אבל היא לא האמינה לי, כמעט בטוח. זה היה מינוס 2. מי שמכיר את הכניסה דרך אבן גבירול, זה מינוס 2. בקומת כניסה, המעלית נעצר. ואז אישה מבוהלת לגמרי, מדברת איתנו. ראיתי מחבלים, כאן, ברחוב, יש כבר פצוע, צריך להזיק משטרה, הצלה. היא הייתה בעילפון גמור רגע לפני התמוטטות. נראה לי שזו הייתה אשתו של פרנקל. שרגע אחריי הם פגשו בפרנקל, ואז התפרדו שניהם האישה ובעלה, הוא רץ בתוך הרחוב, והיא מספרת שהיא נכנסה בתור בניין פינתי ביהודי הנשיא. אז כמדומני שזו הייתה אשתו. לאחר מעשה אני מספר את כל זה, לאחר לחבר כל החלקים של הפזל. טוב, אנחנו אומרים לה, גברת, אנחנו יודעים מה שקורה בחוץ. אז הבחורה החסידית כבר האמינה לחלוטין, ובמיוחד כשהיא ראתה באיזה מצב הייתה האישה הזאת. אמרנו לה, אנחנו בורחים מהם, תיכנסי בתוך המעלית. היא לא הבינה שהיא עומדת ממש על הדלת של המעלית. הבחורה נלחצה, לחץ נורא ועדיה כי היא הבינה מה שקורה. ועכשיו, הנה, האישה אומרת שכאן ביהודה הנשיא ראתה אותם, זאת אומרת שהן כאן, באזור, והמעלית לא נסגר, והבחורה לוחצת והאישה לא נכנסת, והדלת מנסה להיסגר, לא מצליחה, מנסה להיסגר, לא מצליחה. הסתרה שבתוך ההסתרה. אבל שם נמצא השם, לבסוף ברגע של מוח, תחפנו אותה הצידה. המעלית נתקע, הוא לא רצה כבר לעבוד, כלום, שום דבר. יצאנו מהמעלית, ואז עלינו את כל הקומות רגלית. עלינו את כל הקומות רגלית, וזה היה נראה לי כאריכות הגלות. אני אומר לכם את האמת. וצרקתי לבחורה, איפה את גרה? איזה קומה? אז היא אומרת לי, בקומה רביעית. טוב, אז עלינו מהקומת כניסה עכשיו שהמעלית נעצה, עד הקומה הרביעית. נכנסה בהיסטריה בתוך הבית שלה, וסליחה להגיד, אני סך הכל רודף אחר בחורה. כן? אז האבא תורק עליי את את הדלת. טבעי, כן, טבעי. אז היא מספרת לו ומסבירה לו ביידיש שלו. אני איש טוב סך הכל שגם כן בורח. אני נכנס ואני מתחיל להסביר לו, ראיתי כאן, לא ידעתי שזה חלל על הארץ. לא ידעתי, עדיין כבר לא חשבתי על מה נמצא על הארץ. ואז אני אומר לו, אני ראיתי מחבל בתוך הרחוב עם גרזן. והרגשתי שהם שלוש אפילו, ככה הרגשתי בשעתו. הרגשתי שהם שלוש. ותזיק את המשטרה מיד. תקחה את המשטרה מיד. הוא אמר לי, בסדר, אני אקחה את המשטרה. אני בינתיים מתפרץ בתוך המדפסת שלו, ואז אני רואה את האוטו עם הדלת הפתוחה, ומה שחשבתי כלהיות עגלה מקופלת, הוא בעצם הנרצח הראשון. ואז אני מתחיל לצחור בקולי קולות, כן? חבר'ה, יש כאן מחבלים בתוך הרחוב, אני לא דמיינתי שהם יורדים לפארק. הייתי בטוח שהם נכנסים בתוך אבן גבירול, ושם יעשו כתוב בעיניהם לכל העוברים ושבים. אז רציתי שאף אחד לא ייכנס ברחוב. זה היה ממש סכנת נפשות, וצררתי, חבר'ה, יש כאן מחבלים, לא להיכנס ברחוב, בחורים, להסתלג מכאן, לברוח מכאן. וזה היה נראה לי שעולם שלם עובר, ואני לא שומע סירנה, אני לא שומע משטרה, כלום. אני קורא לבעל הבית, אני אומר לו, אתה חושב שאני מדומיין? אני מבטיח לך שראיתי אותם. תתקשר למשטרה, אומר לי, הנה, עכשיו אני איתם, הם רוצים לדבר איתך, כמה ראית? איפה הם היו? אמרתי לו, עזבו כל החשבונות, שיבואו, אחר כך נדבר כמה ואיפה הם. ואז לאט לאט הם הגיעו, נכנסתי פחות או יותר, הייתי כשנכנסתי אצל הבן אדם, הדלת שלו הייתה עדיין פתוחה, הייתי ביד,
עם הפלאפון שלי כדי להתקשר לאשתי. כי זה עוד החלק השני של הסיפור. להגיד לה מה שקורה. האם כל הילדים בבית, הרי זה היה שחק כל יום העצמאות. היא אמרה לי, כולם, חוץ משתיים. איפה הם נמצאים? אחד באבן העזל בצד שמאל, והשני לומד במאור שחגה. אז אבן העזל לא כל כך פחדתי, כי הרי זה לא היה סוף סדר ג'. מיד התקשרתי לישיבה. אמרתי להם, חבר'ה, אתם יודעים מה קורה כאן ברחוב? הם אמרו לי, הרב, הישיבה סגורה מסוגרת, אין נכנס ואין יוצא. אמרתי להם, הבן שלי נמצא בישיבה, הם אמרו לי, כן. אני רוצה לשמוע את הקול שלו, תקראו לי אותו. הוא הגיע, אני אמרתי לו, זה לא צחוק, תיזהר, זה מחבל אמיתי, עם גרזן אמיתי ביד, שאוי ובוי לך שלא תצא מהישיבה עד שהמשטרה אומרת לך. אני מתקשר לאשתי איפה הבן השני, אני מספר לה כל מה שקורה, היא אומרת לי, הוא במור שחגה לומד. וזה הזמן מתי שהוא היה אמור לחזור הביתה, פחות או יותר. כל יום, כיתה אחת כבר אין מבחנים בישיבות קטנות, הם עברו את זה, אז הוא לומד לאחר הכיתה במאור שחגה, מתפלל שם ערבית וחוזר. וזה היה בדיוק הזמן שהוא היה צריך לחזור, לחזור הביתה. ואיפה הוא? בינתיים לא יודעים איפה הוא. זה הדבר היחיד שהחזיק אותי לא להתעלף. שעדיין לא ידעתי איפה נמצא הבן השני. זה הדבר היחיד שהחזיק אותי לא להתעלף מיד, לאחר כל מה שקרה. לאחר 12 דקות, אשתי מתקשרת אליי ואומרת לי, הוא חזר הביתה. הוא עשה את כל הדרך חזרה, עדיין משטרה לא הגיעו. הוא צעד מאור שחגה, יצא כמעט מהרחוב, הגיע למדרגות, ראה המולה של אנשים שיוצאים. והם צועקים, פיגוע, מחבלים. אז הוא הבין שמשהו קורה, וזה גם כן היה חמלת השם עלינו, שהוא לא ראה את ההרוג שנמצא על יד הילים. מתי שהוא היה ליד המדרגות, הוא עבר כביש, אני נכנסתי בבניין 2, הוא נכנס בבניין 4, מהבניין 4, על המדרגות, ויצא דרך כיוון יהודי הנשיא וחזר הביתה. וכל זה איך? הוא סיפר לי והוא הראה לי את זה בתוך הגמרא. זה עוד נס בתוך נס, ממש. אף לא ופה למה שהיה, ממש. לא אמות כי יחיה ואספר מעשייה. ממש, דברים נוראים ונפלאים. אחד מהנרצחים של הפיגוע שהיה בבני ברק, הוא לא אחר מאשר דוד מאחד מהתלמידים שלומד בכיתה שלו. הוא לקח את זה, הבן שלי מאוד רציני, מאוד קשה, שדוד של אחות, אמו של הבחור. הוא לקח את זה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. הוא אמר לי, אבא, אני רוצה ללמוד לעילוי נשמתו של האברך הזה שנרצח בבני ברק. אמרתי לו, טוב מאוד. אמר לי, מה אני אלמד? אמרתי לו, תראה, זה עכשיו ספירת העומר. המנהג, אם אפשר ככה לקחות, היא ללמוד מסכת סוטה, כי יש ממתת דפים. תנסה כל יום ללמוד דף אחד, ואולי תזכה לעשות סיום לקחת שבועות. הוא אמר לי, בסדר גמור, אני אלמד. הוא למד בהתמדה גדולה בעינרה בבין הזמונים. הוא סיים את המסכת ל-30. ל-30 הוא כבר סיים את המסכת. הוא אמר לי, אני רוצה עוד ללמוד לעילוי נשמתו. מה אני עכשיו לומד? אז אמרתי לו, תעשה מסכת חגיגה. שתי הפרקים הראשונים הם די קלים, פרק אחרון, אני אביא לך איזה מטיפתא ותסתדר עם זה. בסדר גמור. אז הוא היה במאור שחגה, לומד מסכת חגיגה. אם אתם מכירים את הדפים של הדפוס של זה, של עוז והדר, אז הם שמים נקודות, לא נקודותיים, אלא נקודות, פחות או יותר מתי שמסתיים איזה נושא, איזה עניין, שמים נקודה. הוא הראה לי את זה בתוך העמוד של הגמרה. הגיע לנקודה, אמר, עד כאן, עכשיו אני חוזר הביתה. הוא ראה שבעוד 11 שורות יש עוד נקודה אחרת. הוא אמר, כיוון שאני לומד לעילוי נשמת מישהו, עוד קצת התאמצות. ואני אלמד עוד 11 שורות. והוא התעכב פחות או יותר עוד 10 דקות. לא יאומן כי יסופר, ממש לא יאומן. הוא הראה לי את הסימניה בתוך הגמרא. איפה נמצא הנקודה הראשונה, והאחד עשרה שורות אחר כך, איפה נמצאת הנקודה השנייה. הדברים מבילים מהרעיון, אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה, שם נמצא השם. קטונתי מלהגיד על מה ולמה, אבל רעידת אדמה, ועכשיו בצורה הרבה יותר מוחשית לצערי, ממה שהכרתם מכל התיאורים עד כה, אבל כל זה זה לתועלת, כדי לעורר אותנו שמתי שהתיאור הוא יותר חי, אז מרגישים את הדברים ורואים את הדברים בצורה אחרת לגמרי. אז בוודאי שאין אף אחד שיכול להגיד שלום עלייך נפשי, ולא בשבילי הסערה הזאת היא, ואני בשרירות ליבי אלך. זה היה עד היום הזה. יש את החיים עד היום הזה, ויש את החיים לאחר היום הזה. על מה הקדוש ברוך הוא עשה לנו ככה? ותראו שזה דבר אף לא ופלא, שמסתבר לומר שרחוב אבן גבירול היא הרחוב שיש הכי הרבה תורה בכל העיר מבחינת הכמות. ספרתי וראיתי. סלונים, וישניץ, אבן העזל, מאור שחגה, רמת מאיר, תפילה למשה, חניך הישיבות הספרדים, בית מאור, מקווה, אמרי דוד, דעת תורה, תפילה למשה,
11 מוסדות תורה בתוך הרחוב הזאת. ודווקא כאן הם הגיעו. אז בוודאי שהתורה הגינה, וכל מה שאנחנו רואים, זה לאחר המתקה של התורה. כל מה שאנחנו רואים, דינים קשים, כל זה, זה לאחר המיתוק. לאחר שזה במקום שמסתבר לומר בתוך אלעל, יש הכי הרבה תורה בכמות. דבר מבין הרעיון. הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר, אמר דעתך מדבר איתנו עם גרזינים. דבר מבין הרעיון, ממש מבין הרעיון. אז קטנתי מלדעת, ומי יכול בכלל לדעת על מה ולמה? אבל איש יודע מרת נפשו, ואיש יודע נגיע לבבו, וכל אחד ישים על ליבו ויבדוק את הדברים. רק אם אפשר, אני לא אומר חד ושלום מוסר לכם, כלל ועיקר, אני מדבר לעצמי במיגוד אזרחי לנפשי, אזרחי לאחר, הנה אם מישהו רוצה לשמוע. אבל דבר שהרבה פעמים מדברים על בן אדם לחברו, שצריך להתחזק בבן אדם לחברו במידות, בבן אדם לשני, שזה קרה בזמן ספירת העומר, תלמידי רבי עקיבא, לא נהגו כבוד זה לזה וכו' וכו'. מאוד קיבלתי חזק מרבותיי שהבן אדם לחברו מתחיל מהבית. מתחיל מהבית. לפני לדבר על החברים בכולל ועל התלמידים בישיבה ועל החברים שבסל הספסל שבבית הכנסת, הבן אדם לחברו הראשון, הקרוב קרוב קודם, זה מתחיל באשתו ובילדים שלו. אם הבן אדם נראה לי עושה כל מיני חסדים וכל מיני דברים טובים בסביבה שלו בבית הכנסת ובכולל ובישיבה, והוא מזניח בכיו זה את אשתו וילדיו, אז זה נקרא חיסרון נורא והיום בבן אדם לחברו. ממש, זה נקרא חיסרון נורא והיום בבן אדם לחברו. אחד מהרבנים שלי הוא רב משה קויפמן. הוא אבא של נתן קופמן שעושה את המחירה של הלולבים, שהוא משגיח אצל אוהל אשר. אז הוא תמיד אומר שלא יהיה אשתך יותר גרוע מחמור שונאך. שעליה חסה התורה ואמרה, אם אתה רואה שהוא נופל מכובד המסע, אל תעזוב אותו. אז הוא תמיד אומר שלא תהיה אשתך יותר גרוע מאשר חמור שונאך. ואז הוא מתאר שאבא בבין הזמנים של קיץ רוצה ללכת ללמוד הרי, כן? כי בין הזמנים, הרי הסטייפלר אמר, כל הגדולים נהיו גדולים על ידי בין הזמנים, שהיו משוחררים מהסדר של הישיבה ושל הכולל. אז הוא רוצה ללכת ללמוד. ואז הוא שולח את אשתו עם 11 ילדיו, ללכת לשחק באיזה גינה, בתוך חום אדיר ונורא, והוא אומר לה ברכה, השם עמכם, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, כן? באמת אתם צריכים עזרה, אז הוא אומר להם, השם עמכם, אני הולך ללמוד בכולל, עם מסגד והכל טוב ויפה, ואתם, השם עמכם, נפלתם לא טוב כמו שאומרים, כן? אני נפלתי יותר טוב ממכם, אז זה חיסרון נורא והיום. רק כדי לקבל פרופורציות, אני אספר רק סיפור אחד, שנראה דברים נוראים למי שמתבונן בסיפור הזה. זה סיפור שנראה להיות מאוד בר סמכה, כי רבי הלל מביא אותו. אז תמיד אני אומר לכם, כשרבי הלל מביא וכותב איזה סיפור, הוא לא מביא אוסף סיפורים שהוא שומע ברחוב. כל סיפור, כל דבר שהוא אומר, מי שמכיר את ראש ישיבה, זה על ידי בדיקות וחקירות, ועם כל המשקל של הכובד ראש שצריך לזה, אפילו כשהוא מביא איזה סיפור. אז הוא הדיר את הספר תורת חכם, של רבי חיים דלרוזה. ואז הוא מביא את תולדות חייו של המחבר בתחילת הספר. ואז הוא מספר שלרבי חיים דלרוזה, שהרי הוא היה תלמידו הגדול של רבנו הרשש, היה לו בן אחד, שנפטר. ואותו תינוק. ואז הגיעו כל החברי הקדישה של ישיבת בית אל לנחם את התורת חכם ממה ששיקל את בנו. וכשהגיע מורו ורבו מרן הרשש, את התורת חכם אמר לו דברים מבינים. הוא אמר לו כזה דבר, הוא אמר לו, אני לא בוכה ומתעונן על הסתלקות הילד כשלעצמו. כי השם נתן והשם לקח. אבל הוא אמר למרן הרשש, אשתי מטופלת בשאר הילדים. וכשהילד הזה היה נמצא, הכי קטן שבכולם, אני הייתי מטפל בו. ואז הייתי גומל לו חסדים. קם באמצע הלילה, מחליף לו טיטול, מכין לו בקבוק, מנסה להרדים אותו. ואז הייתי גומל חסד עם הזולת, ועם הקרוב קרוב קודם. ועכשיו שהסתלק לבית עולמו, חסר ממני את הגמילות חסדים הזאת. ועל זה כבחינה. אין דרגות נוראיות. החפץ חיים פעם אמר שהוא יכול לדמיין לעצמו דרגות של רוחניות עד רבי עקיבא הגיע. למעלה מזה, קיים בוודאי, כן, אבל הוא לא יכול. יש גמרא שאומרת שמתי שמלך המשיח יבוא, נדע כולם ללמוד כמו הנביאים. אותם השגות שהיו לנביאים, גם אנחנו נדע כמו הנביאים. כשרב חייקין היה בשוויץ, הוא פגש את הבריס קרוב, וכשהבריס קרוב שמע שהוא תלמיד מהחפץ חיים, הוא ביקש ממנו לשמוע כל מיני עובדות שהחפץ חיים היה מספר. ואז הוא אמר שהחפץ חיים תלמיד, תמיד היה אומר שמתי שמלך המשיח יבוא, נדע כולם ללמוד כמו רבי עקיבא הגר. אז הבריס קרוב ביקשה, הרי כתוב בגמרא כמו נביאים, למה החפץ חיים שינה? אז הוא אמר, כך פשט אמר הבריס קרוב בתוך הסיפור. תראו, אפילו סיפורי צדיקים
גדולי הדור לוקחים את זה במשקל של רצינות נפלאה. זה מעשה רב. אז הוא אמר לו, הוא אמר לרב חייקן, אני אגיד לך למה חפץ חיים שינה ממה שכתבו חז"ל. הוא אמר כי אצלו הוא היה פחות או יותר בתקופה של רבי עקיבא אגר, והוא היה גדול הדור. הוא היה הדמות והסמל של גדלות פחות או יותר באותה תקופה. אז כשהוא רצה לקחת השגות נפלאות בלימוד התורה, כדי לקרב את הדברים ללב, זה לא היה אומר לו כלום כמו הנביאים. מה זה ההשגה של הנביאים? מי יכול לדעת את ההשגה של הנביאים? הרי הגאון אמר שסטנדלר של תקופת הנביאים הוא לא יכול לדמיין לעצמו. אז מה זה ייתן לי להגיד השגה כמו הנביאים? אז כדי לקבל פרופורציות ולקרב את הדברים לליבו, הוא אמר כולם נדע ללמוד כמו רבי עקיבא אגר. אז תראו, החפץ חיים לא היה מדמיין כביכול למעלה מרבי עקיבא אגר. והגאון היה אומר שתנאים מאוד יכול, פחות או יותר, לפי רוב השגתו של הגאון, לדעת מה זה היה תנא. אבל הוא אמר סנדלר פשוט של תקופת התנאים, את זה אני לא יודע מה זה. אני לא, בשביל הנביאים אני לא יודע מה זה. אין לנו מושגים מזה היה תורת חכם. אין לנו שום מושג, פשוט לי מעל כל ספק. אני אומר לכם את זה בכנות, שאם הוא היה כאן נמצא, אני לא הייתי יכול להסתכל עליו. ברור לי, ברור לי. זה עצמות של קדושה, של עמל התורה, מי שקורא בתולות חייו איך הוא למד תורה ברמות אדירות, מתוך עוני, מתוך דחק נורא שלא היה לו מה לאכול, לא היה לו מה להתפרנס. השקיע בלימוד, היה מטולטל בדרכים ובסכנת נפשות כל הזמן ודרגות נוראיות, ורואים שלמרות שראשו בשמיים רגליו היו מונחים על הארץ, היה לו צינוק קטן, אשתו הייתה מטופלת בילדים, אז הוא לקח את המשימה לעצמו ולא בירך להשם עמכם, לקח את הדברים לליבו ואמר זה העבודה שלי, וראה בזה עבודת השם, לא עול שרובץ עליו. ועד כדי כך שמתי שמרן הרשע שהגיע למלחם אותו, הוא אמר לו על זה כבחינה, על החסד שהייתי גומן לילד ועכשיו נחסר ממני את החסד הזה. על זה הוא היה בוכה. איש ענק בענקים. אני חושב, כמו שאני אומר לכם הרבה פעמים, שהספר תורת חכם מסתבר לומר אחד מהספרים בספרות היהדות הכי קשה להבין. זה עומק נורא והיום. מי שקורא כמה שורות כבר מתייאש מראש מהכמה שורות הללו. כל כך שזה עמוק. ואותו צדיק ידע מה חובתו בעולמו? לטפל בילדיו. זה דברים נפלאים ונוראים. שנזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא, אם עוד צריך לדבר איתנו, ידבר בכל דממה דקה, ושנוכל להבין רק בכל דממה דקה את המסר שהוא רוצה להעביר לנו, שנזכה כל אחד ואחד לפשפש במעשינו, וזה טוב מדי פעם לזכור את הדברים. אם החפץ חיים 6 שנים במקום כל כך מרוחק היה עדיין מעורר ומעורר את מה שקרה ביפן ואת טרגדיה הקטלנית שזה עשה רעידת אדמה הזאת, היא על אחת כמה וכמה שחובה מוטלת עלינו, אנחנו תושבי אילת, שאנחנו הרי לומדים כל שבוע ממש באותו מקום, ממש באותו מקום. אז לזכור את הדברים ולדעת שהיה זמן מסוים שדיבר איתנו אדון הארץ קשות, ודבר איתנו בכל השם בכוח, וכדי שבזאת השם נזכה שכבר לא נצטרר לדברים הללו, ומכאן ולבא חושבנה טובה בזאת השם.